זנה בצד הלבן של נס ציונה, תיירון אש בצד הסגול של נהריה, כדור ראשון, כדור של הקבוצה האורחת, קורל קדיר, סטרנקו מסתובב, נסר על ידי קדיר, הכדור יוצא לזיו, סוף שעון, זיו קולע, הלאה, באזר, נקודות ראשונות של נהריה, ברצף, שלושה, שלושה, קדיר, מנסה להוריד את זה לגוט, מסירה לא טובה. עכשיו שניים על ארבעה, יפתח זיו, מחצי מרחק, עושה עוד שתיים, מוותר על הזריקה, לווייט. וואט, הולך על ליבינגסון, עוצר, נחסם! חריף וואט מתקשה מאוד בפתיחה. יאללה מירס. נותן לקדיר, מוריד את זה לזנה! שעושה את השניים הראשונות. זנה. מוציא לקדיר, עוד מסירה לגוד, יפה מאוד. קדיר, מסיש שני כבר. זיו, ליבינגסון, מחזיר את זה לזיו. נימה לליבינגסטון, סל ועבירה! ליבינגסטון עושה תנועה יפה מאוד ולא כדור. ברבר, זריקה ראשונה שנכנסת. מינוס חמש עם הכדור. אופן. אופן, נקיח בכדור של דאגלס. מסר, אפס משבע בשני המשחקים האחרונים. ברבר, איזו מסירה הביאה לטיירון נש. ברבר נראה עם הרבה ביטחון. שרון טלדן שמונה שניות. דאגלס על שרון, בורח בזריקה סטו דאגלס, איזו שלשה גדולה שלו. טלדן, שרון מסתובב, נותן את זה שוב לדן, הפעם מניע את השתיים. כן, הוא עוצר. דאגלס, לא שם לב שהכדור מגיע אליו, קוק בא מתפרצת, רוצה את זה לבד, ונחסם על ידי דנזל ליבינגסטון. שרון, עוד מסירה יפה יפה לדן, שמחליט משום מה לעבור את הטבעת. וייט, מחזיר לדן. שרון מבקש, דן יש לו יתרון גובה, מוציא את זה לקוק, אולי קוק עכשיו בפינה, הנה השלושה הראשונה שלו. וואייט מאבד, משחק חלש מאוד את קליף וואייט, מזלו הכדור הקל לבראון רמירס, מיד לקוק בצד השני לעוד שלושה, לקוק מתחמם, הוא כבר עם 12, עכשיו לחץ על יאן, שולח את זה קדימה לנסטרנקו, ברבר מצטרף, ברבר לשוד לבראון, חופשי לחלוטין, מסיים את זה בטנק מתחת הסל. פנימה לדן, עוד מסירה לפיצ'ון, עוד שתיים של פיצ'ון, עם העבירה, על יאן, אין הרבה זמן. ראון רמירס נתקע עם הכדור, מוציא את זה עכשיו לדן, שיסיים עם הדן! דן, דן! בלגן בתחילת הרבע השלישי! בסוף מכל זה יוצא דן של טיירון נש. תן לגוד. קדיר מבקש, יש לו יתרון על דאגלס, לוקח אותו לסל, מוריד את זה יפה מאוד לזנה, אבל מאחור מגיע יאן, והכדור פוגע בראש של זנה, והוא הולך לאיבוד. הוא מתחיל את ההתקפה מחדש עם ראון רמירס. ראון רמירס דוחף פנימה, מוריד את זה לדן. יכול להיות שהייתה שם עבירה תוקף של ראון רמירס. עכשיו חליפה שם, שוב לבן יוצא קדימה, מסיים עם עוד דן קל ליד שמאל. עכשיו יפתח זיו חוטף לו את הכדור. זיו לוקח את זה עד הסל, עם השתיים יפתח זיו. שרון נתקע. נותן את זה לטל דן, לא, נש מתערב וחוטף. עכשיו ליבינגסון יוצא קדימה, אלכס יאן, בא מתפרצת, אלכס יאן! וואייט מרחוק! הנה הנקודות הראשונות שלו, קליף וואייט, בגלל זה הוא נשאר על המגרש. ברבר, לוקח את פיצ'ון הסל, ברבר! מהלך גדול של נהריה. עכשיו, מנהל את ההתקפות של נס ציונה. בזן לא ראינו סל, אולי עכשיו קוק, הנה קוק עם השלושה. כולם מפחדים פה מקוק, ראון רמירס עכשיו על נש, מקפיץ אותו, נכנס מתחת לגוף שלו וקולע את השתיים. יאן משתחרר, מקבל את ראון רמירס, יש לו יתרון עליו, בכוח יאן מקליע, איזה סל של אלכס יאן, סוף סוף נפטר מגוד.